אין די במגעים שמתקיימים במשולש נתניהו אבו מאזן קרי כדי לטשטש את פעולתם של מנגנוני הכיבוש והדיכוי. ביום רביעי שעבר, בעיצומה של סערת הגשמים, הגיעו פקחי המינהל האזרחי מלווים בשוטרים רבים לבצע הריסה של פחון בו מתגוררת משפחה משבט הג'הלין בשטח E1 הסמוך למעלה אדומים. רגע של מציאות יומיומית. انا ساكن هون بسكان المنطقه في عندي اسره عائلتي 10-12 نفر اجوا علينا هون قالوا طلعوا الولاد طلعناهم كل شو اسمه بدنا نطلع الاواعي الفاس اساس البيت كله قاموا نوع بيطلع بس طلع الولاد وبس يا دوب طلعنا الولاد وحطهم البيت منعونا هناك حصونا ابعدونا عن البيت وجابوا الجرافه وهدموا היום הם לא יודעו כלום לאורך דין, לא יודעו לאף אחד. אם נצלו את הזמן הזה שמזג האוויר כל כך לא טוב, שבאו פתאום בבוקר, זה הרסו את הבית. אם בעצם רוצים לצאת כל האנשים מפה, למה אומרים זה עם השטח A1, אנשים שגרים בו, הם עברו מבאר שבע ב-48, ובאו לפה לגור בו. עכשיו הם כבר 60 שנה. עכשיו, אם המדינה רוצה להוציא אותה מפה, אז תתן להם שיש משהו אחר. סולימאן ג'הלין אומנם עיוור, אך ברור לכל מי שעיניו כן רואות כי מדובר בהתעמרות. הרי לסולימאן ולתושבים בג'בל אל בבא אין סיכוי לקבל אישור בנייה ואין שום אלטרנטיבה לדיור. סביר להניח כי בעוד אנו צופים במהדורה הזו, הצריף של סולימאן נבנה כבר מחדש.